די רגוע. שקט ושלב, ובכלל לא פרוע. אבל לפעמים יש קטעים מצחיקים שאולי עוברים על החוקים. קמים בבוקר, מצחצחים שיניים, כמובן שתראה בחור במכנסיים. השכמה בבוקר היא ממש בקטנה, כולם קמים לירח. חג הבוקר ביום מדינה, לפעמים יש גם עצובה. בארוחת הבוקר תוענק לטוס לו לאחרון, משלם על זה ביוקר. בוא לכפר זה נהדר, נשאיר לך בלוז. זמן בית ספר אין בעיות, אין שיחות ואין דאגות, אבל בסוף היום בכפר אנחנו רוצים להיות. בסגלה אנחנו אוכלים אוכל טעים, עושים חמים, והוא לא רעיל, אנחנו מקווים. בוא לכפר זה נהדר, נשאיר לך בלוז. כבר חוזרים את הלוז הזוכרים, את השישים אנחנו משקים, ולפעילויות אנחנו לא מגיעים. לפני שבועיים ניקיתי חדרים, שבוע שעבר את בית ביקורים, ועכשיו לא מנקה שירותים. להתרגם חדרים כרשמים, אבל לפחות יש מים חמים. בוא לכפר זה נהדר, נשאיר לך בלוז. בוא לכפר זה נהדר, נשאיר לך. אז זהו סיפור של כפרנו הקטן, שהוקם בנגב לא מזמן. סליחה על הבדיחות שלא הצחיקו, עכשיו אם תסלחו לי אני הולך להתקלח.